אני כרגע הייתי סתום, סתם דיברתי למיקרופון. אז רציתי להגיד לכם שאני נכנס לקונטר ואני משחק. אני לא הכי טוב בעולם, אבל קיבלתי את האוזניות ליום הולדת, לא לפני הרבה זמן. יש כאלה שגם עושים כמוני. כאילו, זה לא ממני. אז ככה, אני תמיד הולך לשם. בפרקים הקודמים של הליפי. גדי, זה קלוד, החבר שלי. אני נוסעת מחר לכנס של משרד החינוך. אני רוצה שאתה תהיה אחראי בזמן שאני אהיה בן. אתה יכול למשל לקרוא לשמי? הוא משאר פה בחייה סודית. מה אתה עושה פה? רציתי להפתיע אותך. מוליק, אתה חוזר לאפסנאות, יש לי להזיז את המדים. אתה פשוט משרת בשם יחידה סודית. ושיקרת לי כל הזמן הזה. כל כך. אני לא רציתי לאכזב אותך. אבא שלך בטלפון. כאילו שאני לא פה. היא אמרה לי שהיא לא רוצה לדבר איתך. אבל אני אשכנע אותה להתקשר לכם, אל תדאג. גאו. אני שמחה לראות אתכם. תוכל לקפוץ מחר אליי למשרד? וואי, הייתי טוב. אני רוצה לך להתערב בחיים של הדתיכים. אני צריכה שתגרום להם לעשות משהו. לא רוצה לשפץ את הבית של חנה כי את דואגת לה. את רוצה שהחניכים שלה ישפצו לה את הבית כדי שזה יראה לו טוב. אנחנו יכולים לספר לכולם. קטי וברמן, כל כך התרגלנו להיות שלישייה. אני לא רוצה שהם יחשבו שאני נוטשת אותם. אנחנו עובדים מספיק. עכשיו אני פה את כולם. מראה להם על זה. ניסית להרשים מישהי ולא הלך לך? אני לא בדיוק בטוח שהייתי שניסיתי להרשים אותה. נראה לא רע. תגיד איך אתה בשיפוץ. ראיתם פה מישהו? הנה הוא. חשבתי על משהו. משהו שאנחנו יכולים לעשות ביחד. אני רוצה שאני אעמוד מול כולם ואבקש מהם לשפץ הבית. תגיד להם שישנתם את זה. שראיתם שהבית במצב לא טוב. שהגיע הזמן שעושים את זה טוב בשבילך. אני בטוח שאני יכול להתחיל לעשות. אוף, מתתי. כל הקסם, אין ממש. טוב.